שלום לכולכם, אני שי טירן, בן 30, עובד כבר משהו כמו חודש וחצי כאן בברייטון. החברה עצמה, נשים, נשמות אחד-אחד. יש לנו אחלה בית, יש לנו אחלה עבודה, עושים אחלה כסף, ממליץ עליהם בחום, ותגיעו, תגיעו. היי, אני אורטל ורון מפתח תקווה. אתה צוחק כאן עם אנשים, אתה רואה אנשים כל היום, מדבר עם אנשים. בואו, המון כסף יש כאן. עומר הלל, אני בת 23 עוד מעט. מה שכנע אותי להגיע לכאן זה קודם כל הכסף. בעיקרון אחרי שאתה מתפנק ושאתה נהנה לך, החיסכון שיוצא לך זה בין 700 ל-1000 פאונד, שזה משהו כמו 5,000-8,000 שקל. בחודש, בחודש, בחודש. שמי לירון ברנס, מנהל עגלה. למה לעבוד בתמזה? מצוין, משפחה. אתה בא עובד אצל המשפחה שלך, גם כסף טוב, גם משפחתיות. יש לך הזדמנות לעשות בשנה אחת כסף לטיול, בנוסף לימודים שנה ראשונה. אתם יכולים לבוא לעשות חיים, המון כסף, ולחוות חוויה מסוג אחר.